איך קוראים לך? כמו שהבנתם, אני בדרג, אני ממש נשאר ממנה. מישהי צריכה להגיע לארוחת ערב, אוקיי? מישהי? איזה אני הולכים להתחתן. אפשר בבקשה לוותר על החיפוף בעשיות שלך בבוקר האליז הזה? פנס! בגנרל! בבקשה, לא לפני הילד! דיידי, אני אוכל! איך נראה? עם מזוודה ושקיות! מורי, יום האם! אני אתקשר אליך מאוחר יותר! אלוהים, בוא תסתכל על הבית הזה! אז מי זה העד הזה? חבר! אני אגיד לה שאני הומו! מה מצחיק, אני לא יכול לשכנע בתור הומו? אותי שכנעת! דיידי, טוב! מתנת החתונה שלי לאלן. ואתה אמרת לי שזה לא הסטייל שלך. זה לא בשביל שרח מזעזע, אבל אתה לעומת זאת הרבה יותר גרוע. שני נשואים ושלושה ביסקסואלים. אאוץ'! אני מתכוון שעד הוא חבר או חבר? אוקיי. היי, קפטן! היי, פעם חזר פרסים! איך יכולת לעזוב אותי בשעה כל כך קשה? איך השארת אותי כל כך מופקר? מופקר. מופקרת, בסדר, הייתי בשפום. חדר חושב זה מחוץ לתחום. אתה יודע שהיא ניסתה להשכיב אותי? זהירות, ספוילר.